מה קורה חברים? טוב, היום אנחנו נדבר על נושא שהוא נורא חשוב לעצים, והוא כמובן קומפוסט. אני אסביר איך אני בעצם מיישם את הקומפוסט לעצים שלנו. עכשיו זו תקופה מאוד טובה להתחיל ליישם קומפוסט, בעיקר לעצים סאבטרופיים כמו מנגו, ליצ'י, קרמבולה. הדרים הייתי קצת מחכה, אבל כן, הטמפרטורות קצת ירדו עכשיו באוקטובר, וזה זמן מעולה להתחיל ליישם את הקומפוסט. נשאלת השאלה, הרבה מאוד אנשים גם מתבלבלים בין קומפוסט לבין דשן. התשובה היא שקומפוסט הוא למעשה, אפשר להגיד שהוא סוג של דשן, אבל הוא לא תחליף לדשן, אוקיי? כי לקומפוסט יש אומנם חנקן, זרחן ואשלגן, NPK כמו שיש בדשן, אבל בכמות מאוד קטנה, ביחס כמעט של 1:1. כלומר, זה לא מספיק לנו לעצים, אבל התפקיד של הקומפוסט כאן הוא משהו אחר בעיניי. הקומפוסט הוא למעשה מטייב את האדמה שלנו, הוא למעשה מעברר אותה, משפר את הניקוז שלה, משפר את האחיזת מים שלה, וגם משפר למעשה את היכולת של הקרקע להחזיק מינרלים ולהחזיק כל מיני חומרי הזנה לעץ שלנו. טוב, בואו נראה איזה עצים יש לנו כאן, ואנחנו נתחיל ליישם את הקומפוסט. טוב חברים, כמו שאתם רואים, יש פה קומפוסט בבעלה מאוד גדולה, של חברה מאוד גדולה, רצינית, תעשייתית. עכשיו, אני לא אומר שהקומפוסט הזה הוא לא טוב, של החברות הגדולות, יש לנו הרבה מאוד חברות מוכרות. הבעיה פשוט בחומרים האלה, בקומפוסט שהם מייצרים, שהם מכניסים להם הרבה מאוד זבל בקר, ולמעשה הדבר הזה הוא למעשה יכול ליצור לנו המלחה. זה למעשה קומפוסט מאוד חזק ומרוכז, שהוא יכול לגרום להמלחה אם לא מיישמים אותו בכמות הנכונה, אוקיי? אז למעשה בקומפוסטים יש לנו למעשה שני סוגים של קומפוסט, אוקיי? יש לנו קומפוסט, רגע בואו נעשה את זה ככה. יש לנו למעשה שני סוגים של קומפוסט. יש לנו קומפוסט שהוא צמחי, אך ורק מצמחים ודברים ירוקים, ויש לנו גם קומפוסט שהוא למעשה עם זבל בקר או זבל עופות, שיכול להיות מאוד מרוכז ויכול לשרוף את השורשים של הצמח שלנו, ועוד יותר גרוע מזה לגרום להמלחה. אז כאמור, מבחינת כמויות, אני ממליץ להשתמש בחומר בקומפוסט שאם הוא ממקור של בקר וזבל בקר, משהו כמו 5 ליטר למטר רבוע, זה הכמות המומלצת. אם יש לנו קומפוסט שהוא צמחי, אפשר אפילו להשתמש ב-25-30 ליטר למטר רבוע. טוב חברים, העליתי את המריצה בקומפוסט. כאמור, זה קומפוסט שהוא אינו צמחי, מאוד מרוכז. לכן, פה שאתם רואים, יש לי את הקרמבולה הזה, עץ מדהים אגב. איפה אנחנו למעשה נפזר את הקומפוסט שלנו, אוקיי? את הקומפוסט, חברים, מעולם לא לפזר צמוד לצוואר השורש או לגזע. אנחנו עלולים לשרוף את העץ ולגרום לו לנזקים מאוד קשים. איפה כן נשים את הקומפוסט שלנו? אנחנו ניישם אותו למעשה בקוטר נוף העץ, אוקיי? למה בקוטר נוף העץ? כי באזור הזה, אוקיי, באזור הזה נמצאות, אוקיי, לא בדיוק, אבל באופן בממוצע, נמצאות היונקות של העץ, אוקיי? זה למעשה השורשים הכי צעירים ששותים מים וגם מזינים את העץ דרך כל צינורות העצה. הנה, אפילו כאן אפשר אפילו לראות את זה בצורה מאוד יפה, את היונקות האלה, אוקיי? אם אנחנו למעשה נשים הרבה מדי קומפוסט ליונקות, אנחנו למעשה יכולים לשרוף אותם. אבל מצד שני, אנחנו רוצים גם להזין את הצמח, לכן אנחנו נשים קומפוסט, תראו איך אני עושה את זה. טוב, למעשה אחרי שפיזרתי את הקומפוסט בקוטר נוף העץ שלנו, איפה שנמצאות היונקות, איפה שנמצאות הטפטפות שלנו, איפה שאנחנו אמורים לשים אותם, אנחנו למעשה נעשה את הפעולה הבאה שנקראת הצנעה, אוקיי? איך אנחנו מצניעים? אנחנו צריכים מאוד להיזהר כשאנחנו משתמשים בכלים האלה,
לא לקרוע את היונקות שלנו, כי אחרת אנחנו פוגעים ביכולת של העץ שלנו גם לשתות מים וגם למעשה לשאוב מינרלים מן הקרקע. הכלי שאני ממליץ עליו זה הדברים האלה, למשל מעדר או מקלטרת עם 3 שיניים, או למעשה משתמשים במקלטרת בצורה מאוד מאוד עדינה כדי להצניע את הקומפוסט שלנו לאדמה בצורה מאוד עדינה. הרבה מאוד אנשים, אני רואה אותם עוברים עם מקוש, פוצעים את השורשים. חברים, מאוד בזהירות עם הכלים האלה, אחרת לא עשינו שום דבר ולא עזרנו לעץ. טוב חברים, העץ שלנו מוכן לקראת החורף. נתנו לו את ההזנה שהוא צריך, את הטיוב של הקרקע שלמעשה גורמת לשגשוג של כל המיקרואורגניזמים שפרקים לנו את החומר האורגני, ובעצם מביאים לעץ את כל מה שהוא צריך בעצם. ללא המיקרואורגניזמים האלה, שהקומפוסט למעשה מביא לשגשוג שלהם, העץ לא היה למעשה יכול בעצם להזין את עצמו מהקרקע שלנו. כלומר, קומפוסט חברים זה דבר מעולה, אבל חשוב מאוד לעשות ולשמור עליו, להשתמש בו בצורה מאוד חכמה, אחרת אנחנו נגרום לנזקים כמו המלאכה ונזקים לעץ. העץ למעשה יישרף, השורשים יישרפו. להיזהר מאוד בקומפוסטים חזקים חברים. אז שיהיה לכם בהצלחה. ביי.